הישויות האלה הם בעצם גוף אחד, הם ישות אחת. ובן אדם צריך לתפוס את המציאות בשתי הפרספקטיבות האלה. זאת אומרת, מצד אחד אני רוצה משהו שהוא כרגע לא קיים, כי אם הוא קיים לא הייתי רוצה אותו. אז אני רוצה להשיג איזה משהו, וזה בסדר גמור, שזה הפרספקטיבה של הנפרדות. זאת אומרת, כרגע אני מרגיש נפרד מהרצון שלי, יש איזה רצון שאני רוצה אותו וכרגע אין אותו, ואני רוצה להשיג אותו. אבל מצד שני, בן אדם גם צריך להסתכל על זה מבחוץ, שמצד האמת אין הבדל בין, או מצד הפרספקטיבה הגדולה יותר, אם אני אשיג את הדבר או לא אשיג את הדבר, זה רק חלק מאותו דבר. זה לא באמת משנה אם אני אשיג את הדבר או לא אשיג אותו דבר, כי זה בסך הכל שתי תמונות של מציאות. עכשיו, יש בזה עוד כל מיני עניינים, אבל הרעיון הכללי, הרעיון הוא בעצם שבן אדם אמור להרגיש טוב ברגע הזה כפי מה שהוא. וזה אפשרי רק על ידי שבן אדם מסתכל על התמונה המלאה מבחוץ ומסתכל על האחדות שבדברים. מסתכל על הדברים לא מפרספקטיבה מצומצמת של הנה נקודה והנה נקודה, אלא מסתכל על הדברים בפרספקטיבה של הכל זאת ישות אחת, הכל זה דבר אחד. ועל ידי זה שבן אדם מסתכל על הדברים מתוך פרספקטיבה של הכל זאת ישות אחת, על ידי זה הוא חווה את הנפרדות בצורה שונה. כי יש נפרדות, אבל הנפרדות הזאת חווים אותה בצורה שונה. זאת אומרת, בן אדם חווה את הרוצה לא רוצה, את היש לי אין לי, את האני לא אני, הוא חווה בצורה שונה, כי הוא מאזן את זה עם ההבנה של האחדות. עכשיו, מה זה אומר בפועל? בפועל זה אומר שברגע שבן אדם מבין שהכל טוב, אז קודם כל כרגע זה כבר משחרר אותו מהמחשבה שעוד מעט יהיה יותר טוב. ואיך שאמרנו לפני כמה דקות, שבעצם הסיבה שבן אדם באמת רוצה ביטחון עצמי זה כדי להרגיש טוב, כי בן אדם רוצה ביטחון עצמי כדי להשיג איזה מטרה, והוא חושב שהמטרה הזאת תיצור לו איזה מציאות, מה שנקרא צור מציאות כרצונך, ואז אם הוא ייצור את המציאות כרצונו אז יהיה לו יותר טוב. זאת אומרת, אבל כרגע הוא לא מרגיש מספיק טוב, כי אם הוא מרגיש מספיק טוב אז הוא לא היה חושב שמחר יהיה יותר טוב. והרעיון הוא שבן אדם צריך לחוות את השלמות גם ברגע הזה, בדיוק כמו שהוא חושב שהוא ישיג אותו ברגע הבא. עכשיו, למה שבן אדם ינסה להשיג את המטרה שלו אם הוא כבר ברגע הזה חווה שלמות? זה שאלה אחרת. ובחצי משפט התשובה היא שזה חלק של זרימה. זאת אומרת, בן אדם אומר, טוב לי עם הרגע הזה, כפי מה שהוא בשלמות, בן אדם מבין את זה. רצוי מאוד שבן אדם מבין את זה, שלא רק אמין בזה להבין את זה. ואז בן אדם אומר, אוקיי, עכשיו אני חווה סוג של רצון וגם זה טוב. זאת אומרת, גם זה שאני חווה רצון, חיסרון, כי בן אדם רוצה את מה שחסר לו, בן אדם חווה את השלמות בכך שחסר לו איזה דבר. זאת אומרת, יש רצון, רצון בן אדם רוצה מה שאין לו. אם יש לך, אתה לא רוצה את זה, כי יש לך את זה, אתה רוצה להשיג משהו שאין לך אותו. עכשיו, בן אדם צריך להסתכל על כל רגע ורגע של המציאות כעל ישות בפני עצמה ועל דבר שהוא שלם בפני עצמו. זאת אומרת, כרגע יש איזו מציאות שלם בפני עצמו. כרגע חלק מה, זה שאני רוצה משהו שאין לי אותו, זה עצמו שלם. הרצון הוא עצמו דבר טוב. זאת אומרת, גם זה שאני מרגיש שחסר לי, גם זה דבר טוב. עכשיו, בגלל שחסר לי, לכן אני אקום ואלך ואנסה לעשות את הפעולה. אבל אז, גם אם אני, עכשיו, למה אני עושה אותה? כי יש לי רצון, כי יש סיבה ותוצאה. אז הרצון הוא הסיבה שמוביל את התוצאה, שמוביל את העשייה. אבל גם הסיבה היא טובה וגם התוצאה היא טובה. זה לא שרק התוצאה טובה ולפני התוצאה זה פחות טוב. גם התוצאה טובה, אבל גם הסיבה טובה. שניהם טובים באותו מידה. זאת אומרת, השלמות לא נמצאת רק בתוצאה, רק בהשגת המטרה, רק כאשר, רק אם. השלמות נמצאת גם בלפני התוצאה. לפני התוצאה זה בסיבות, כי יש לנו תוצאה ויש לנו סיבות שמובילות אל התוצאה. כאילו יש סיבה שיוצרת סיבה שיוצרת סיבה עד שאנחנו מגיעים, עד שאנחנו מצליחים להשיג איזה תוצאה. ובן אדם צריך לדעת ובציר הזמן, אם נסתכל על ציר הזמן, אז בציר הזמן יש הרבה אירועים. זאת אומרת, במציאות כל הזמן קורים אירועים וכל אירוע מוביל לאירוע אחר. זאת אומרת, כל אירוע הוא הסיבה של האירוע אחר, עד שמגיעים לזה תוצאה שהיא מבחינה לוגית נמצאת בנקודה אינסופית בסוף ציר הזמן. עכשיו, בן אדם צריך להבין שכל רגע של המציאות לא להסתכל עליו רק כעל הקדמה של הרגע הבא. זאת אומרת, הרגע הזה הוא טוב לא רק בשביל זה שהוא מוביל אותי לרגע הבא, הרגע הזה הוא טוב בגלל שכרגע הוא טוב. ומצד האמת, אם בן אדם יחשוב על העניין, ציר הזמן הוא אינסופי. זאת אומרת, בחוויה של הזמן בן אדם יכול להבין שהזמן הוא אינסופי. גם בעוד X
זמן, בן אדם ידמיין את הזמן הכי רחוק, ואחרי שהוא ידמיין את הזמן הכי רחוק, הוא יכול לדמיין שיש עוד זמן. ובעצם התוצאה הסופית, כביכול, היא אף פעם לא תגיע, כי התוצאה הסופית היא בנקודה אינסופית, כי אם ציר הזמן הוא אינסופי, וכל דבר הוא הסיבה של הרגע הבא, זאת אומרת בעצם שהתוצאה הסופית נמצאת בכלל בנקודת זמן אינסופית. וברגע שהבן אדם מבין את הדבר הזה, שבעצם התוצאה הסופית נמצאת בכלל בנקודה אינסופית, ממילא זה אומר שכל הדברים טובים באותו מידה, כי אם הדבר הכי חשוב הוא בנקודת אינסוף, אז ביחס אליו כל הנקודות הם אותו דבר. בכל מקרה הבן אדם צריך לחוות שלמות בכל רגע. עכשיו, איך זה פותר לנו את העניין של הביטחון העצמי? כי הביטחון העצמי הוא רק בגלל הספק. מה הספק? הבן אדם יש לו ספק, האם אני יכול להשיג את התוצאה? אמרנו שיש סיבה, המצב הקיים הוא הסיבה של התוצאה שאנחנו רוצים להשיג. זאת אומרת, יש בן אדם, יש לו יכולות, יש לו רצונות, שהם הסיבה, או יש פה פוטנציאל, שהוא הסיבה לכך שיהיה תוצאה. זאת אומרת, בן אדם יש לו איזה פוטנציאל מסוים, הוא השיג את התוצאה, הוא רצה, האמין בעצמו, בטח בעצמו, השיג את התוצאה, ואז בעצם אנחנו רואים, מה שהיה לפני זה בעצם היה הסיבה, ומה שקרה אחרי זה היה התוצאה. וכמובן שבן אדם רוצה בסופו של דבר להיות מאושר, וזה התוצאה הסופית. וברגע שבן אדם מבין שבסיבה, או בנקודה שלפני התוצאה, יש שלמות, לפחות, או בדיוק, זהה, בפרספקטיבה מסוימת, בדיוק כמו בתוצאה, אז כבר קודם כל בן אדם משיג את המטרה הסופית. כי המטרה הסופית, תמיד צריך לזכור אותה, המטרה הסופית היא להיות מאושר. ברגע שבן אדם אין לו ביטחון עצמי, והוא מדוחדך מכך שיש לו בעת ביטחון עצמי, זה נובע מכך הדיכאון או הלחץ של האדם מכך שהוא לא, מכך שיש לו בעיה עם זה שאין לו ביטחון עצמי, זה נובע רק משום שבן אדם לא מבין בכלל למה הוא רוצה ביטחון עצמי. כי בן אדם רוצה ביטחון עצמי רק כדי שבסופו של דבר הוא ירגיש טוב. אז אם אין לבן אדם ביטחון עצמי, אבל הוא זוכר שמה שאני באמת רוצה זה בכלל להרגיש טוב, אז מה? וכי זה הגיוני שבגלל, הרי אני בסופו של דבר רוצה להרגיש טוב. אוקיי, אז כרגע אין לי ביטחון עצמי. אבל מה, אז מה זה אומר? עכשיו אני צריך לא להרגיש טוב בגלל שאני ביטחון עצמי, אבל הביטחון העצמי, אני רוצה אותו רק כדי בסופו של דבר להרגיש טוב. כל המטרה שבן אדם רוצה ביטחון עצמי, זה רק כדי להרגיש טוב בסופו של דבר. אז בן אדם צריך להגיד לעצמו, רגע, מה, אז בגלל שאני ביטחון עצמי, אז עכשיו אני ארגיש רע, וזה לא הגיוני. כי זה בעצם אני משיג את המטרה ההפוכה. זה כמו בן אדם, לדוגמה, שרוצה להיות בריא, ובשם הבריאות הוא הופך את עצמו להיות חולה. זה לא הגיוני, כי אם אתה זוכר שהמטרה הסופית זה כדי שתהיה בריא, אז למה אתה עושה את עצמך חולה בדרך ללהיות בריא? לא הגיוני. זאת אומרת, ברגע שבן אדם זוכר שהמטרה הסופית שלו זה להרגיש טוב, אוקיי, אז גם אם אין לי ביטחון עצמי אני ארגיש טוב, כי הביטחון העצמי הוא מקסימום אמור לשדרג את רמת הטוב שלי. אם יהיה לי יותר ביטחון עצמי אני אעשה יותר דברים, אז אני חושב שאני ארגיש יותר טוב. אוקיי, אבל כרגע כבר אתה צריך להרגיש טוב. אבל, ותפיסת המציאות האמיתית זה ברגע שבן אדם מבין שהכל שלם כפי מה שהוא, אז ברגע הזה כבר טוב לו, ואז ממילא מצד האמת הוא כבר קיבל פטור מהצורך לביטחון עצמי. כי כל המטרה של הביטחון העצמי היא כדי לאפשר לאדם להשיג מטרות, כדי לאפשר לאדם להרגיש יותר טוב. זאת אומרת, תפיסת המציאות של האדם שגויה, הוא חושב שאם הוא ישיג את המטרה יהיה לו יותר טוב, ואם הוא לא משיג את המטרה פחות טוב לו, ומזה בעצם נובע הצורך להשיג את המטרה, ואז בעצם יש את הספק אם אני יכול או לא יכול, ואז צריך את הביטחון העצמי. עכשיו, ברגע שאדם אומר, כרגע טוב לי בשלמות איך שאני, אם בן אדם באמת חווה את הדבר הזה, באותו רגע הוא בכלל קיבל פטור מכל העניינים של העולם, וכי אם כבר כרגע כל טוב בשלמות,